אוקיי, אז קודם כל אנחנו ננגן היום דאבל סטופס, סולמות פנטטונים, מז'ור ומינור. ננגן את זה על שני אקורדים. נלמד ליקים על שני אקורדים ונראה איך אנחנו יכולים להתאמן על זה, כדי שגם אחר כך יהיה לנו יותר ברור מה אנחנו עושים, וגם תוכלו להמציא בעצמכם אחר כך פרזות שלכם בסגנון שלכם שאתם רוצים. אז בעצם דאבל סטופ זה שאני מנגן, אני לוקח עצבוע של סולם פנטטוני ואני תופס שני מיתרים ביחד ואני מקיש על אחד או על שניים מהצלילים היותר גבוהים שלו. למשל, אם אני לוקח את הפוזיציה הזאתי, של דו מז'ור. ליאור, תוכל לשים אותך בגדול? תלחץ עליי פשוט על התמונה שלי, כי אני כבר שמתי את עצמי. יש פה, לוחצים על שלוש נקודות ויש פין. לא פין כזה. היה לך לא, כן. זה לא עושה את זה. הצלחת? תלחץ על התמונה שלי, כתוב פין. אוקיי, טוב. בסדר, הסתדר? הסתדר. יופי. אז ככה, אז יש לנו את הסולם דו מז'ור פנטטוני, הפוזיציה הזאת, שזה בעצם מה שכולכם מכירים בפוזיציה השנייה של לה מינור, AM, אוקיי? רק שאני מתחיל מדו, C. אז אם אני תופס שני צלילים, למשל במיתרים 1 ו-2, כן? בסריג 8, ואז אני מקיש בצליל הבא על מיתר 2, זאת אומרת בסריג 10 ופורט על שניהם, נוצר לי הצליל הזה, הסאונד הזה, אוקיי? ואז אני יכול לעבור לשני מיתרים הבאים, הנמוכים יותר של הפוזיציה, בעצם. אחד במיתר 2 סריג 8 ואחד במיתר 3 סריג 7. ואני מקיש על הצליל הבא בסולם. אז זה... אחר כך אני יכול לקחת את שני הצלילים האלה, למשל במיתרים 4 ו-3, וכן הלאה. ולחפש איפה זה נשמע לי. אוקיי, אז למשל אם אני לוקח סאונד כזה של... אני יכול לנגן את זה גם על כמה עצבועים. זה נותן מין סאונד כזה מאוד יפה של הסולם, וזה מתאים גם לליווי וגם לסולו. אז בוא נתחיל רק שנייה לעבור רגע לסולמות, נזכיר לכם. אז הפנטטוני. בעצם אנחנו עוברים על הפוזיציה, על שתי הפוזיציות בעצם, הראשונה והשנייה של לה מינור, אבל פה אני בדו, כי אני מתחיל מהצליל דו על מיתר 6 בסריג 8, ואני מנגן את הפוזיציה לה ודו, לה מינור ודו מז'ור. תחליפו. אוקיי, לא, בסדר. לה מינור ודו מז'ור בעצם חולקים את אותם צלילים, זה סולמות מקבילים, אוקיי? אז אחרי שניגנתי את האקורד פה, התאמנתי על הסולם. אני עובר לאקורד הזה, לה מינור, ומנגן את הסולם, שאנחנו כבר כולנו מכירים. אז אנחנו נשתמש בשתי הפוזיציות האלה, והשיר שלנו יהיה שיר עם שני האקורדים האלה. אוקיי? אז אנחנו יכולים לנגן את השיר ככה. ואנחנו יכולים להכניס קישוטים. אז בעצם אחרי שאנחנו מתאמנים על זה הרבה, אנחנו נוכל לנגן את זה בצורה נורא חופשית.
אוקיי, אני אראה לכם בתור התחלה ליק אחד. הליק הראשון מאוד פשוט. שני המיתרים האלה, 1 ו-2 בסריג 8, ואני מקיש בסריג 10 עם האצבע השלישית על מיתר 2, ופורט בעצם על שניהם. ואז פתוח, ואז רק בסריג 8, סליחה. ואז אני עולה לשני המיתרים הבאים, שאחד מהם זה מיתר 2 בסריג 8, ומיתר 1 בסריג 7, ואני מקיש עם האצבע השלישית עכשיו על סריג 9. במיתר 3. אוקיי? אני מחזיק ככה, ואז בלי האצבע. אז זה יוצא. אוקיי? אני בדו מז'ור או לה מינור, איך שאתם בוחרים. אז אני יכול לחלק את הליק שלי עכשיו, והולך ל-AM. אוקיי? זה במקום לנגן C, AM, אני מנגן C, AM. כבר יש לי קצת איזשהו עניין, ואני גם מחבר בין האקורדים בצורה יותר נחמדה, ויש יותר עניין, וגם אני לומד איך הליווי והסולו שלי נהיה משהו שהוא יותר שלם, שהוא יותר ביחד. שאני יכול לצאת מליווי לסולו יותר בקלות, או לחזור מסולו לליווי יותר בקלות. וזה גם דבר שלפעמים קצת קשה לעשות. אוקיי? אז C, AM. ואני יכול לחזור עם ליק אחר. אני יכול גם לחזור עם אותו ליק, בעצם לנגן למשל C, AM, ואז C. אוקיי, אתם גם יכולים לעשות את הליין הזה, הוא יכול להיות גם במין סלייד כזה על שני המיתרים, במקום רק על מיתר 2, הוא יכול להיות כזה דבר. יש את זה ב-Wish You Were Here, נכון? בסולו. זה אותו דבר. אוקיי? אז זה AM. אוקיי, אז יש לנו, כולם קלטו את הליק הזה? בסדר? בואו נבנה עכשיו משהו מפה על ה-AM. יש לנו פה את הסולם, וניקח משהו כזה. זה יהיה הליק שלנו. אני תופס את האצבע על שני המיתרים, 4 ו-3 בסריג 5, ואני עושה המרון כזה על מיתר 3 בסריג 7, ואני פורט גם על המיתר השני. אני פורט על המיתר השלישי אבל גם על השני. זאת אומרת, שומעים אותו קצת מצלצל למטה, למעלה, סליחה. אז יוצא המרון פול אוף, ואז מיתר 4 סריג 7 ו-5, אז יוצא. ואז המרון על מיתר 4 בסריג 7, כשאני פורט גם על מיתר 4 וגם על מיתר 3, ואז רק שניהם, אז יוצא. זה הליק, אני אעשה אותו רגע לאט. אז יש לנו ליק ראשון, עברנו ל-AM, ואז חזרנו ל-C. סלייד השני שם, מה שאתה עושה?
הליק השני? כן, כאילו לא. כאילו איך זה הולך? אתה מתכוון לליק הראשון, לזה. זה סבבה. זה אתה בסדר איתו? ואז יש אותו דבר רק עם סלייד על שני המיתרים. ומה אתה עושה אחר כך אבל? אותו דבר. אוקיי. פשוט, כן, פשוט גיוון כזה, במקום... אני אעשה. ואתם יכולים גם לעשות... כמו ב-Wish You Were Here, נכון? בסול, אותו דבר רק בדו. במקום בסול... אז פה. גם עובד יפה. בסדר? והליק השני. בסדר? עושה את זה לאט על העלה מינור. דרך אגב, אפשר להחליף איתם ולשחק. זאת אומרת, אם אני נגיד על ה-AM, אני יכול לנגן את זה וללכת ל-C והפוך. זאת אומרת, אני יכול לנגן C, AM. סליחה. בסדר? שאלות? אוקיי. אז מה קורה שאני רוצה להוסיף אקורד אחר? אם אני רוצה להוסיף למשל ל-G, אני רוצה לקחת את G. אוקיי? אז כמובן שאני יכול להשתמש באותו סולם, אבל אני גם יכול ללכת על הסולם של G. אוקיי? G major. ואז למשל, אם אני יכול לקחת את G כזה, אותו סולם, פנטטוני מז'ורי, רק ב-G. בואו נראה אם אתם יכולים לנגן את זה. סול מז'ור, פנטטוני, כמו שניגענו בדו. וסול. אוקיי? אנחנו יכולים לקחת את הליק הזה גם לסול. ואז נניח שהשיר שלנו זה C, G, AM, C. אוקיי, אז השיר הוא כזה. אוקיי, זה השיר, כן, C. אני יכול לנגן אותו ככה, ואני יכול לקחת רגע את... אז בעצם לקחתי את, אני יכול לקחת את אותו ליק שעשיתי פה על G וללכת ל-AM. אוקיי? אז C. אוקיי? מסתדרים עם זה? כשאתה עושה את זה, זה נשמע מה זה קל. זה יפה. כן, התאמנתי על זה הרבה.
זה נראה משהו שיושבים עליו, כאילו לא צריך יותר מדי. לא. זה להבין את הפרינציפ, וכאילו זה... אחת תרגול. נכון, להבין את הפרינציפ ולהכניס את זה לנגינה בצורה הזאת, וכל פעם אתה עושה לעצמך עוד ליק, עוד ליק, וככה זה פשוט מתפתח, ובסוף זה יוצא כמו אילתור. אתה יכול לאלתר את זה, נכון? כן, שווים עוד איזה כמה פרזות יפות שלמדנו, ו... נכון, נכון. אבל לפעמים יש אקורדים שזה לא יבוא טוב. אם פתאום הייתי מנגן במהלך הזה, הייתי מכניס אקורד, והייתי מנגן את הפנטטוני של אותו אקורד, יכול להיות שזה לא היה משתלב יפה. אם האקורד הוא מסולם אחר. אז הייתי צריך לדעת, הייתי צריך לשנות את זה, הייתי צריך לעשות משהו אחר. למשל, לדוגמה, אם אני אכניס בפנים אקורד E במהלך שלי, ואני אנגן פנטטוני מז'ור של E, לפי אותו עיקרון שאמרתי לכם, זה לא יישמע טוב. אוקיי, זה עובד יפה עם זה, אין בעיה עם G, נכון? C, AM, אותו סולם, G, אותו סולם, F, אותו סולם, DM, אין בעיה, נכון? EM, אין בעיה, גם, אותו דבר. אבל אם הייתי מנגן פה אקורדים, הייתי מכניס פה אקורד E למשל, ומנסה לנגן פנטטוני מז'ור של E במהלך הזה, זה היה נשמע קצת מוזר. היה חורג מהסולם. דיאטוני. וזה לימדת אותנו סולמות, דיאטונים. נכון, זה יוצא החוצה. אבל כשאני מנגן פה את ה-G, אני מנגן את הפנטטוני של G, לא של C, אבל עדיין הצלילים הם במסגרת דו מז'ור. אוקיי? גם הצלילים של הפנטטוני של G. אוקיי, וגם הצלילים של פנטטוני של F, הם עדיין במסגרת דו מז'ור, הם עדיין נמצאים בתוך הסולם דו מז'ור, לכן אין בעיה. אבל אם אני פתאום אנגן אקורד E ואני אנגן את הפנטטוני המז'ור של E, אני אתן לכם דוגמה, אוקיי? אני אנגן את זה, ותראו מה יקרה. אז נגיד C, AM, F, E. מוזר, נכון? אבל פעם אמרת לנו שכן אפשר לעשות את זה במעבר בין הדרגה הראשונה לחמישית. לא, אבל זה לא בפנטטוני, לא בסטייל הזה. אני צריך לשנות את הסולם, אני צריך לנגן פה על ה-E משהו אחר. צלילים אחרים שמתאימים לאקורד E כשמנגנים אותו בלה מינור או בדו מז'ור. אז תנסו להישאר במסגרת האקורדים שאתם מתאמנים על זה, אקורדים הסולמיים של הסולם. זאת אומרת, שיר שיש בו C, AM, DM, F, G, אין בעיה, אוקיי? כי כל האקורדים האלה הם אותו הסולם ואפשר לנגן, אין בעיה. אבל אם פתאום אני אכניס אקורד שהוא לא מהסולם ואני אנגן את הפנטטוני שלו, עלולה להיווצר בעיה, זה עלול להישמע לא יפה, לא טוב. ליאור, יש לי שאלה. כן. אולי שאלה מפגרת. אין דבר כזה. כמו שהייתי אומר לתלמידים שלי בבית ספר, אין דבר כזה שאלה מפגרת, יש רק ילדים מפגרים. אבל כשהגעת לפנטטוני של G, שקראת לזה, זה הפנטטוני של G, אבל אילו המצב השני שלו, או הפוזיציה השנייה, אני לא יודע איך קוראים לזה, והפוזיציה הראשונה היא בעצם E, לא, זה לא הפנטטוני של E, זה לא הפוזיציה השנייה של הפנטטוני של E. בדיוק, זה הפוזיציה השנייה של הפנטטוני של E מיינור, E מינור. כן, כן. אז זה G מז'ור, כן. אז זה, אילו. נכון, אם אנחנו מתחילים מפה, E מיינור, אבל זה גם G מייג'ור. כי נכון, אתם זוכרים שיש לכם, נגיד, אם אתה לוקח את הפנטטוני המינור, אתה עולה טון וחצי למעלה, זה מקביל מז'ורי, נכון? והפוך, גם. אז זה כמו, אם אני הולך טון אחד למעלה, זה כמו ה-A מיינור,
שזה בעצם ה-C, הדו, מייג'ור. טון וחצי, טון וחצי. טון וחצי, כן. כן, זה כמו שאם תנגן נגיד A מיינור, ותראה טון וחצי למטה, ותתחיל מהאצבע השנייה, זה יהיה A מייג'ור, נכון? אותה פוזיציה בעצם, שעשית קודם של המינור, רק הורדתי אותה טון וחצי למטה, הגעתי פה ל-FDS, מינור, אז יהיה FDS מינור, שהוא גם A מז'ור. אוקיי, זה קצת מבלבל לפעמים, אבל... מה שקובע זה הטב שמתחילים איתו, שמתחילים ממנו? תלוי, כן. זה, אתה יכול להתאמן על זה ככה, שאם אתה נגיד רוצה לנגן מז'ור, אז שתדע להתחיל מהשורש ולנגן מז'ור. למשל, A מייג'ור, אז אני רוצה להתחיל מהשורש, אז אני בפוזיציה הזאת, אז אני אנגן עם האצבע השנייה. זה בעצם כמו הפוזיציה השנייה של המינור של A, רק שהורדתי אותה טון וחצי למטה. זוכרים שדיברנו על איך למצוא את המז'ור ואת המינור באותו המקום, נכון? שבעצם לנגן מינור פנטטוני, ואז מאותו מקום רק להחליף אצבע ולהחליף אצבוע, לנגן את המז'ור של A. אז זה, לפי, עכשיו אני אסביר עוד פעם, כי שאלת ושכולם יבינו, אז אם, עוד פעם, אם אני למשל, אני בלה מינור, אוקיי, בפוזיציה הזאת, אני רוצה למצוא את לה מז'ור, אני יורד 1, 2, 3, חצי טון, אני מתחיל, אני עוד פעם בלה, כן, אני רק מתחיל מהזרת, ואני מנגן את אותו דבר, אותו אצבוע. אותה צורה, אבל אני מתחיל מהצליל הזה, אוקיי? עכשיו, אני ניגנתי בכלל את הפוזיציה הזאת של המז'ור. אז עשיתי את זה באותה דרך, פשוט ניגנתי לה מינור, מצאתי את לה מינור, שאני כבר מכיר, הורדתי טון וחצי למטה, נכון? ואז התחלתי מפה. אם אני ממשיך לרדת, אני מגיע גם ללה במיתר 6, אז אני יכול להשתמש כאילו שזה השורש, להתאמן על זה גם ככה. A, מייג'ור. ואז... אותם טריקים, פשוט להזיז את זה, כן? אז זה נורא קל, כי יש את המז'ור וכל הרעיונות שאפשר לעשות עליו. והמינור. מה שפה, הפוזיציה הזאת. לשחק עם הדאבל סטופס פה. פשוט, אפשר להתאמן על זה אפילו, עד שתמצאו מה נשמע לכם. אני תופס שני מיתרים, עושה... תופס שני מיתרים ועושה... תופס שני מיתרים ועושה על זה. פשוט מנגן על שני מיתרים, ומקיש על אחד מהגבוהים, על הנמוך יותר. זאת אומרת, אם יש לי את שני אלה, אני מקיש על מיתר השני. עולה לשני אלה, ועכשיו מקיש על זה. על פורט על 3 ו-2 עכשיו. עכשיו אני עולה למיתרים 4 ו-3 ופורט על 4. אבל פורט על 4 ו-3 בעצם, ומקיש בסריג 7. ואותו דבר. היי בובי. ובמז'ור זה אותו דבר. אני פורט על, מחזיק שניים, פורט על אחד, על העליון יותר. אז זה פה.
סליחה. ואם אני רוצה לעשות אותו דבר על דו מינור, אז אני, זה הסולם שלי. טכניקה לא כל כך מסובכת, רק פשוט צריך ללמוד את איך להחזיק את זה נכון ולפרוט על המיתרים, גם לדייק את המפרט קצת יותר. ומז'ור. באותו מקום, כן? אותה צורה, מז'ור או מינור. במינור אני בפוזיציה הזאת של הפנטטוני. ובמינור ובמז'ור. תופס שני מיתרים. מז'ור. מינור. ואתם יכולים להמציא לכם ליקים, זה לא חייב להיות משהו מסובך, זה יכול להיות פשוט כאילו, נגיד... זה הרעיון של הדאבל סטופס, נורא פשוט. נורא פשוט יחסית. אתם רואים, אפשר לפשט את הדברים, פשוט להתאמן על זה, למצוא פוזיציה אחת, לעבוד עליה, אחר כך לראות איך אני יכול לקחת כמה אקורדים ולחבר. נגיד יש לי G ו-AM, בא לי לעשות את זה. אז אוקיי, אז הנה G. AM. G. ומשחק בין שני האקורדים האלה, אחרי שלמדתי קצת מעברים פה, בוא נוסיף עוד אקורד, אולי נעשה גם את F, כן? פה. למה לא? זה פחות מתאים. אוקיי, יש שאלות? לי יש שתי שאלות של תלמידים מפגרים. מעולה. אחד, למה קוראים לזה דאבל סטופ? אוקיי. ושתיים... תשאלי את השנייה, אני בינתיים אחשוב על התשובה הראשונה. אוקיי. ושתיים, זה מה באפקטים נותן את הסאונד ההנדריקסי? הרבה דיסטורשן ופידבק, מה... אני שם קצת, לא, לי יש רק ריברב כזה. ריברב? יש לי ריברב פה על זה, על ה... באפקט פה, את רואה? כזה, כזה, כזה. ואפשר לעשות גם קצת אוברדרייב כזה, נגיד, סתם דוגמה, נגיד זה, כאילו... כן, יותר אמין, יותר מלוכלך. זה מלוכלך כזה קצת, נכון? אפשר, קצת אוברדרייב כזה, נחמד. אני בדרך כלל מנגן איזה... שבשיעורים אני תמיד מנגן עם, עם הנקי הזה. כי זה... פשוט זה נראה לי הסאונד הכי יפה שיש לי פה במכשיר הזה. אז אני משתמש בו. אבל הרבה ריברב זה יפה, ההד הזה. הוא מוסיף הרבה. לא, יש לך LX Stomp? כן, כן. LX Stomp. כן, הוא מולך. נחמד. בטח.
אני אוהב אותו. יש יותר מתוחכמים ממנו, אבל בשבילי הוא מספיק. לא, מספיק לגמרי. יש אחד כזה, דרך אגב, שאני לא נוגע בו בכלל. כי צריך הרבה זמן להתעסק איתו. איזה יש לך? לו, גם את האליקס טוב. צריך לעשות לו פריסטינגס וכל זה. לא, לך יש אליקס, זה יותר מסובך. טיפה, כן. שלי זה ה-HX טומפ, הוא יותר פשוט. כן. אני חושב, הוא פחות יקר בהרבה, אבל... אני לא מתעסק יותר מדי עם פריסטים. אני, מה שיש מוכן, אני משתמש, ואם אני רוצה, אני משנה לי קצת. נגיד, סתם דוגמה, אם עכשיו הייתי פותח פה את כל מה שהפריסט, אז יש דיליי כזה. וזה מפריע לי, אז אני סוגר את זה. שיהיה רק ככה. טוב, עצמת, בקשר לשאלה הראשונה. למה קוראים לזה דאבל סטופ? אני חושב כי מנגנים על שני מיתרים. ויש איזה הרבה, זה מאוד סטקאטו כזה, נכון? נראה לי בגלל זה, אבל לא בדקתי את זה אף פעם. כזה... אני פורט ועוצר כזה, זה כאילו... נראה לי. אבל אני לא בטוח שזה... ליאור, שאלה? כן, שי. במעבר בין אקורדים, נגיד אתה עכשיו עולבר מ... לא יודע מה, מ-A ל-C או מ-G ל... לא יודע. מ-G ל-C נגיד. יש איזה משהו מיוחד ש... שכאילו עוזר לך לעבור יותר בין האקורדים? מה, מבחינת הליק שאני מנגן? כן, מבחינת הליק. מה שנשמע. נגיד במעבר של אקורדים רגילים, אז נגיד יש walk down, walk up כאלה. נגיד בפוזיציות הפתוחות. משהו שמוביל אותך לאקורד. ופה נראה לי שכשהדגמת עכשיו משהו יותר חופשי, אז כן עשית איזשהו משהו שהוביל אותך לאקורד אחר. אולי בלי לשים לב. כן, יכול להיות, יכול להיות, כי הרבה פעמים שאני שם לב, יכול להיות שאתה צודק, הרבה פעמים שאני, זה לא כזה, זה לא כזה, למשל, נגיד אני לא אסיים, לא בטוח בכלל, נראה לי שזה די מה שנשמע לי, והכל, כמעט הכל עובד פה אם אתה על הפנטטוני, בייחוד אם אתה בשני אקורדים, אז כמעט הכל עובד, זה... אני אנסה לחשוב על משהו שלא עובד מהליקים האלה, אז לא יודע. נשמע טוב על לעבור ל-AM ככה, ונשמע טוב גם ל-G, נכון? וגם C או ל-F, בוא נראה. קצת פחות. כן. קיצור שמיעה. אוזן, כן, לשחק כן. עם זה. סבבה. נשחק עם זה, וכי הרוב עובד. הרוב עובד. סבבה. אז כן, אז רגע, אז אסנת, עניתי לך על השאלה הראשונה, ועל השנייה, תזכירי לי מה היא הייתה? ענית, ענית. עניתי עליה. אוקיי. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? יור. כן. היי ג'ו של הנדריקס, גם זה נגמר ב-E, נכון? אז... איך אתה חוזר, אתה יכול לעשות איזו הדגמה של A Joe? כן, כן. אז יש, זה נורא מעניין, כי A Joe, אקורד הוא E major, הסולם הוא E minor פנטטוני. זאת אומרת, גם זה... אנחנו ב-E, האקורדים דרגה שלך חמישיות, לא? דרגה חמישית כל פעם, אחד מהשני. יש, כן. C, G, ואז D, ואז A, ואז E, בדיוק. ומבחינת הסולם פה זה מעניין, כי זה לא כזה סולמי, יש פה כמה דברים, אבל, כל האקורדים האלה, מה שמייחד אותם, שהסולם ה-E מיינור פנטטוני עובד עליהם, מתאים להם, כי כולם שייכים לשם. אבל פה זה E מייג'ור. ואנחנו מנגנים בכלל
על זה. אבל זה הגישה הבלוזית אומרת שעל אקורד כזה, בבלוז למשל, אקורד האי, אנחנו מנגנים פנטטוני מינור. אפשר גם מז'ור, כן? אבל... אז מסתכלים על זה ככה, יש פה C, G, D, עד פה אנחנו יכולים להיות בסולם G, מייג'ור או E מיינור, כן? ואז יש לנו את A, A מייג'ור שהוא לא מתוך הסולם, הוא לא מ-G. הוא לא משם, כי ב-G מייג'ור יש לנו AM. אז, אבל הוא כן, הוא כן יכול להתאים ל-E בלוז, כאילו. כי הוא בדרגה רביעית של E בבלוז, אז זה יכול להתאים. אז יש המון קשרים שם, שזה עובד. עכשיו, גם אם אני רוצה לנגן את הרעיונות האלה שהראיתי לכם, נגיד על היי ג'ו, אז בוא נראה, אז יש לי C, C מייג'ור, G, D, ואז יש לי פה A, E. אז אני יכול לקחת, ופה אמנם הכל נורא קצר, כי זה C, G, D, A. אפשר להוסיף את זה, שזה מתוך ה-E מיינור פנטטוני, מאוד בלוזי. וזה גם השבע של A. אוקיי, אז זאת אומרת C, D, A. זה E מיינור. וגם האינטרו זה E מיינור, זאת אומרת... כל זה, זה בעצם הפוזיציה הזאתי. זה הפתוח. אז זה... אקורד. עכשיו יש לנו פה... משהו כרומטי כזה, נכון? סלייד. ואז עוד פעם, E מיינור פנטטוני, גם יש פה דאבל סטופס כזה. נכון? כזה דבר. הדאבל סטופס האלה פה זה על E מיינור פנטטוני. אפשר לקחת, נגיד, סתם דוגמה. G, D, A, E. ולשחק על זה ממש עם ה... כמו שעשינו. אפשר פה. אין הרבה זמן כל כך, כי אקורדים זה מתחלפים מהר פה. אבל אפשר להכניס, הוא גם מנגן ככה, הוא גם עושה כאלה, נגיד... אני לא כל כך אף פעם הקשבתי בדיוק מה הוא עושה שם, אבל הוא גם מנגן רעיונות כאלה. אפשר אחד כן, אחד לא, אחרת זה עמוס מדי. נכון, אפשר גם לא לנגן אקורד, זאת אומרת, אפשר לעשות נגיד C, D. במקום לנגן את האקורד, לנגן חצי תיבה של ליק. אוקיי? זאת אומרת, C, אמרת יפה, נגיד C, ואז במקום לנגן G, אני עושה C, Thank you.
יש כאילו, אבל האמת זה חשוב להכין לכם דברים ולהתאמן עליהם. פשוט כל ליק, לא כל כך לאלתר את זה, יותר להושיב את זה. ממש להושיב את זה, ואז יש לך עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ואז יש לך בחירה, אתה יכול לבחור, עכשיו אוקיי, עכשיו אני אקח את זה, עכשיו אני אקח את זה, עכשיו אני אקח את זה, ובסוף זה נהיה מין סוג של אלתור כזה שכבר עבדת עליו. ואז זה נשמע יפה, כי כבר עבדת על זה, זה לא סתם. הולך לקחת ג'ימי הנדריקס התחיל. מה? ככה גם הנדריקס התחיל, אתה אומר. אתה יודע, לא נראה לי שהוא יתאמן בכלל אף פעם. תגיד ליאור, אבל הוא לא מנגן ברי בכלל, כאילו, בסגנון שלו. אין לו ברי. הוא מנגן רק פתוחים. לא, למה? הוא מנגן המון ברי דווקא. מנגן ברי. כן? כן. מנגן. תמיד בכל הזה שלנו אומרים רק נגן פתוח. לא, לא. עם הבוין למעלה על הבא. בגלל שהגודל שלו סוגרת את הבא. כן, זה נכון, זה כזה. זה ברי אבל, זה ברי. זה סוג של ברי, זה כמו, עכשיו אני מנגן A, אבל עם הבאס פה. בשביל לפנות את הזרת שלו. כן, זה פשוט הייתה לו גם בעיה של גודל יד, היד שלו הייתה מאוד גדולה, אז זה לא היה בעיה. לנו זה קצת יותר קשה, אז אנחנו עושים הנחות כאלה, אבל הוא זה היה לו קל יותר. להחזיק ככה פשוט הבאס ו... אז הוא היה לו יותר קל הדבר הזה. אני כמעט לא מנגן ככה, כי זה קשה לי, כי היד שלי יותר קטנה. אבל אני הסתכלתי בזמן האחרון, לא יודע, ראיתי איזה רעיון עם ג'ו וולש, שהוא מספר שהוא פגש את הנדריקס פעם אחת, וג'ימי הנדריקס ניגן הפוך, שהמיתר השישי היה למטה, שהוא ניגן כמו שמאלי, לקח גיטרה ימנית והפך. ואמרתי, אבל אני בחיים לא ראיתי דבר כזה, לא ראיתי אף סרטון שלו מנגן הפוך, ולא ראיתי גם אף תמונה שהמיתר השישי למטה. לא יכול להיות. למה? איזה הרשאות מנגן ככה. כן, אבל נכון, אבל ג'ימי הנדריקס לא ניגן ככה. הוא ניגן רגיל, רק הוא הפך את המיתרים. הפך את המיתרים. כן, אז הוא אומר, ואז המראיין שאל אותו, מה באמת? הוא אומר, כן, זה היה הפוך, בגלל זה אנחנו לא הצלחנו לנגן ככה. אבל האמת היא שג'ו וולש פשוט היה מסתול מדי תמיד, והוא בכלל לא היה לו מושג מה הוא רואה. וזאת האמת, לדעתי, כי אחרת אין מצב. הוא לא הצליח לנגן ככה, כי הוא לא ג'ימי הנדריקס, הוא נגן גדול אחר, אבל זה לא היה בגלל שהמגיטרה הייתה הפוכה. הגדול אורבני. כאני, לא, תסתכלו בכל התמונות שאתם לא רואים, תגדילו, תמיד המיתר השישי פה, רגיל. גם בווידאו וגם בזה, מישהו שמנגן שמאלי רואים שהוא עושה משהו אחר, שזה הפוך. אם תסתכלו נגיד על אריק גיילס, שהוא מנגן מדהים, הוא מנגן באמת הפוך, אז רואים שזה אחרת. גם רואים את זה בווידאו, כן, אבל... מוזר זה. כן. אז הוא לא הפך את הגיטרה. זאת אומרת, ניגן, הוא פשוט הפך את המיתרים. אז הוא ניגן כמונו בעצם. אנחנו מנגנים כמוהו. יש לנו משהו משותף איתו. כן, ניגנו רגיל. אני פנדר לבנה, אני יותר קרוב אליי. נכון. כן, טוב, אז חברות וחברים, היה כיף, אני אעלה את השיעור הזה שתוכלו לצפות בו, ומי שירצה יוכל לראות אותו, וזהו, יהיה גם קורס כזה על הטכניקה הזאת, ויהיו עוד רעיונות שם, גם לא רק דאבל סטופ, זה יהיה גם, אני אדבר בקורס הזה גם על סקסטות, כל מיני מרווחים שאפשר להשתמש בהם, זה ייקח עוד קצת זמן, כי עכשיו אני מסיים בדיוק את הקורס סוד הקסם הפנטטוני הדיגיטלי, שקוראים לו סודות האלתור. אבל זה כל הקורס שאתם עברתם, רק במוקלט, ושהשיעורים קצרים. יש שם 24 שיעורים, כל שיעור הוא בין 10 דקות לרבע שעה, וכל שיעור על נושא אחד. יש לי שאלה, יור. כן. למה אני לא מצליח להיכנס לאתר של הקורס שלנו? שאלה מעניינת, הוא אמור לעבוד. כן, הוא אמור לעבוד כי הוא כותב לי ש... מה הוא כותב לך? שכאילו זה אין שם כלום. באמת?
לא יכול להיות, זה פעיל. הסיסמה לא עובדת, אז לא יודע, הכל נעלם שם. הקיצור הישיר של הקורס שלנו לא עובד. אני אשלח לך חדש. בכל מקרה אתם תקבלו את הקורס הדיגיטלי כולכם, אז אתם תוכלו לעבוד ממנו. מעולה. אז אתה, אם תחכה עוד שבוע, מקסימום שבוע וחצי, אני אשלח לכולכם את הדיגיטלי, ואז תוכלו לעבוד ממנו, וזה יהיה לכם הרבה יותר נחמד, כי לא תצטרכו לשמוע את כל הדיבורים, וזה, זה יהיה ממש שיעורים. כן, יש שם הרבה חומר, וחלק גם יהיה חומר שלא תמיד היה בכל הקורסים, זאת אומרת, יהיו עוד דברים. אז זה יהיה לכם נחמד, וגם... בכל מקרה, אני אבדוק את מה שאמרת בקשר לאתר. טוב, תודה. שמחה. טוב, עוד שאלות? לא, היה לעונג תמיד, כמו תמיד. גם לי. יופי, אז נראה פעם הבאה. תודה רבה. תודה רבה, ניר. ביי, ליום, תודה. ביי, חברים. ביי ביי לכולם. ביי.